Busca a Messi, hacia el balón. Va a llegar la pulga. Va a llegar la pulga. Pernía, el primero en ser birlado, se le escapa la pelota a ביאטי. איזו השמטה של ביאטי. דקו אומר תודה רבה ורץ לחבק ראשון את מסי. שער ראשון לברסה, ולא שער שאתלטיקו מדריד תכננה לספוג בקאמפ נו. טעות של ביאטי השוער שמשמיט את הכדור, וזה מייצר לדקו את השער. מדהים איך האיטלקים הצליחו לייצא לספרדים את כל השוערים הגרועים שלהם, גם את מרקוס טוררי, גם את ביאטי. ביאטי שנה שעברה בטורין עם כמעט 50 גולים, שוער שלא מצא את מקומו, לא ביובנטוס, לא במילאן, ונדמה לי שאם מישהו יש שאלות למה, התשובות הגיעו עכשיו. פרניה ניצל פה בנס מכרטיס אדום, כי אם מסי נתקע לו ברגל ונופל הוא יוצא, אבל במקום זה ביאטי מסתפק בבישול נאה לדקו, וריאל ברצלונה עם השער הכי קל שהיא תכבוש השנה. שער הראשון של דקו העונה, כיבוש ראשון שלו אגב בקאמפ נו מאז השער שלו בהפסד לליברפול בליגת האלופות בעונה שעברה. וביאטי עם המשחק השני שלו במדי אתלטיקו מדריד, את הראשון הוא צלח עם 2. Hacia Deco, ve desmarcado Ronaldinho, atención porque no hay fuera de juego. Está un poco cerca del ángulo, pero inicia jugada Ronaldinho, va a ser en solitario, lanzaba hacia Messi, pero ha estado atento ahí Pablo, abortando esta jugada del Barça. Thierry Henry nuevamente cerca del área. כן, ושמלכות הנבדל ממשיכה לו לעבור. והנה זה עובד, והנה זה בא! מסי עושה שמות בהגנה של אתלטיקו. קאמפ נו רוקד משמחה על הכדורגל הנפלא הזה. מסי עם השער השישי שלו העונה, וכל 6 השערים שלו בארבעת המשחקים האחרונים. מסי פשוט לא מפסיק לכבוש. ביאטי בפעם האחרונה ששיחק נגד ברצלונה זה היה במדי מילאן באחד המשחקים הטובים ביותר בליגת האלופות, ה-3-3 המפורסם בין מילאן לברסה בקאמפ נו. 2 כבר יש לו בשלב כל כך מוקדם. הנה הדאבל פאס, רונלדיניו, מסי בפנים בלי בעיות. כן, ועוד פעם מלכודת הנבדל המגוחכת של אתלטיקו מדריד. איך אתה יכול לעשות את זה כשאתה לא בא לשחקן? אף אחד לא לוחץ לשחקן המוסר. למה הבלמים בורחים ממסי במקום לבוא אליו? אתה חייב לשמור את השחקן, אתה לא יכול להשאיר את השחקן חופשי כשאתה עושה את ה... de nuevo a Xavi. Ahora presiona al Atlético de Madrid. Messi ha cambiado de banda, amargado por Pernía. Messi combina con Deco. Ahí está Giovanni Dos Santos que se va. Lanzamiento y gol de Xavi. Xavi כובש את השלישי. 70 דקות חיכינו בין ה-2-0 ל-3-0. יכול להיות שאם ברסה הייתה מתאמצת קצת יותר, הייתה עושה את זה. אבל גם עם 3-0 מרוצים מאוד כמובן בקאמפ נו. צ'אבי מציין השנה את העונה העשירית שלו מאז הצטרף בגיל 19 מקבוצת המשנה. כובש את שערו ה-20 במדי ברצלונה הראשון השנה. הלך מצוין שמתחיל מדקו. ג'יו בא מאחורי המגן שלו, זה הפסים שאתה רואה פעם אחרי פעם אחרי פעם בברסה, והיכולת הטכנית עושה כבר את השער. ג'יו לא צריך יותר מאשר שקצת מהכדור יהיה מעבר למגן כדי לתת כדור רוחב בנגיעה אחת לסייטרידיס, בדרך כלל מגן מצוין, אין סיכוי להגיע לכדור הזה, אין סיכוי להסתובב בזמן, והמהירות והטכניקה עושות את שלהם. צ'אבי עם גול שלישי.